אהלן וברוכים הבאים למדבר שלי, קוראים לי קלרה והיום הכנתי לכם עוגת תותים. זו עוגה צרפתייה מסורתית שאני הכי אוהבת, ועם הגרסה שלי אפשר גם לאכול אותה בפסח. זאת לא עוגה שהיא קשה לעשות, אבל צריך להבין איך היא מורכבת. יש 2 שכבות של עוגת ספוג, וביניהן קרם ותותים. מעל שמתי שרבט של מרציפן. אז אם אתם אוהבים את המתכון, תרשמו כמנוי, תשימו לייק ונתראה בהמשך. לעוגת ספוג אתם צריכים 75 גרם סוכר, 50 גרם אבקת שקדים, 35 גרם עמילן תפוחי אדמה ו2 ביצים. קודם יש להפריד החלבון מהחלבון, אז אני שוברת את הביצים, אני שמה את החלבון בתוך קערת המיקסר והחלבון בתוך קערית בצד. עכשיו אני מקציפה את החלבון. The sun lays so brightly up in the summer sky. כשיש לי שלג מאוד יציב, אני מוסיפה את החלבון ואני מערבבת תוך כדי. I shouted at the mountains, watch me shine and fly, but then cracked the thunder. ואז אני מוסיפה את הסוכר ואני מערבבת. Our world torn asunder, her heart said goodbye. ועכשיו אני אשים את האבקות, אבל עם לקקן. אני שמה את האבקת שקדים והעמילן תפוחי אדמה. ואני לוקחת מהתחתית ואני מערבבת ככה עם עדינות. Now I'm standing in our ashes, feeling the sunshine once again. I move to the horizon. כשהכל מעורבב ויפי, אני לוקחת את הרינג שלי, זה רינג קוטר 16 סנטימטר. שמתי על נייר אפייה ושמתי נייר אפייה גם מסביב, בפנים. אם אתם רוצים שהנייר אפייה ידבק לרינג, אתם שמים טיפה מים פשוט. ואני שמה את הבצק שלי בפנים. ואני מכניסה את זה לתנור ב-180 מעלות ל-20-25 דקות בערך. אני פשוט אבדוק עם סכין עד שהוא יוצא נקי. הוצאתי את העוגה מהתנור ואני מורידה אותה על הרשת כדי שהיא תתקרר. לקרם אתם צריכים 250 גרם חלב, 50 גרם חמאה ועוד 75 גרם, 100 גרם סוכר, 35 גרם עמילן תפוחי אדמה, ביצה שלמה ו2 חלבונים. עכשיו אני מתחילה עם הקרם. שמתי את החלב בתוך סיר ואני מחממת אותו. אני אערבב את הביצים ביחד עם הסוכר והעמילן. Feeling the sunshine once again. Feeling the sunshine once again. וכשהחלב הוא חם, אני מוסיפה את החלב על זה, לאט לאט, ואני מערבבת תוך כדי. אתם לא רוצים לבשל את הביצים. עוד צריך לשים הכל, אפשר חצי. אני מערבבת טוב טוב. ואז אני שמה את זה בחזרה לסיר. ועכשיו אני אחמם עד שזה יהיה יותר סמיך. הקרם מאוד סמיך עכשיו. אני מוסיפה את החמאה, 50 גרם. ואני מערבבת. אוקיי, עכשיו אתם רואים, הכל מעורבב ויפה. אני אישית אוהבת להוסיף טיפונת מים בטעם שקדים. זה
זה נותן טעם שאני מאוד אוהבת. אבל אתם לא חייבים, אפשר גם לשים וניל. נערבב טוב. ואתם רואים, הכנתי מגש שטוח עם ניילון עליו, ואני אשים את הקרם שלי פה. ואני שמה את הניילון עליו ואני מכניסה את זה למקרר. לסירופ סוכר אתם רק צריכים 100 גרם מים ו50 גרם סוכר. אני מביאה את זה לרתיחה במשך כמה דקות ואז אני מורידה מהאש. אם אתם רוצים אפשר להוסיף טעם כמו תמצית שקדים, וניל או סירופ תות. אוקיי, מה שקורה פה זה שיש לי 75 גרם חמאה רכה בטמפרטורת החדר, ופה זה הקרם שהכנו קודם. הוצאתי אותו מהמקרר לפני רבע שעה, אבל אתם רואים שהמרקם שלו הוא קשה כרגע בגלל הקור. אז אני אערבב טיפה כדי שהמרקם הקרימי שלו יחזור, ואז אני אוסיף את החמאה לקרם בהדרגה. ואתם רואים עכשיו שאנחנו מקבלים קרם שהוא יותר אוורירי וגם טיפה יותר לבן. אתם גם צריכים לחתוך את העוגה בעובי, אני ממליצה להשתמש בסכין עם שיניים. ואתם גם צריכים 500 גרם תותים בערך, זה תלוי גם בקישוט שלכם. אוקיי, עכשיו אנחנו מוכנים להרכבה, אז אתם לוקחים כל האלמנטים שאתם צריכים, עוגה, 2 חלקים, הקרם, שמתי את זה בתוך שקית דילול, אבל לא חייב, אפשר לשים עם כף לדוגמה, סירופ סוכר עם מברשת, תותים ששטפתי וחתכתי, יש פה חצי שלמים ויש גם קוביות, וכמובן רינג, גוטר 16, ששמתם או על תחתית זהב או ישר על צלחת, ואתם שמים בפנים אורודואיד או נייר אפייה שאתם חותכים לגובה של הרינג שלכם. פה זה גובה 6 סנטימטר. אז יאללה, נתחיל. קודם כל אני אשים תותים מסביב. אז אתם לוקחים חצי תותים ואתם שמים את החלק הזה על הרינג. הסוד פה למרי יותר מקצועי זה לקחת תותים שהם באותה גובה. I shouted at the mountains, watch me shine and fly, but then cracked the thunder, and the heavens cried, our world torn asunder, her heart said goodbye, now I'm standing in our ashes, feeling the sunshine once again. I move to the horizon. כשסיימתם, אתם לוקחים חצי מהעוגה. אם היא נשברה זה ממש לא חשוב. הופ, אני לוקחת את הסירופ סוכר שלי עם מברשת. ואני שמה על העוגה. עכשיו אני אשים קרם. קודם יש לשים בין התותים. ועם הכלי הזה אפשר גם עם כף. אני מעבירה את הקרם עד למעלה. Feeling
sunshine once again. Feeling the sunshine once again. ואז אני שמה תותים פה באמצע. Feeling the sunshine once again. אני אשים פס קרם, שוב. מכניסה בין התותים. אני עושה את זה טיפה יותר שטוח. עכשיו אני לוקחת את הסירופ שלי ואני שמה אותו על חצי השני של העוגה. ואני שמה את העוגה בצד הפוך. לוחצת טיפה. ואני מסיימת עם קרם. סיימתי להרכיב את העוגה, אז אני שמה ניילון עליה ואני מכניסה אותה למקרר ל3 שעות לפחות, או אפילו לכל הלילה אם אתם עושים את זה בערב. אחרי הקירור אני מוציאה את העוגה מהמקרר, מורידה את הרינג, מורידה את הנייר, ואז זה הזמן לקשט את העוגה. במסורת אנחנו שמים שכבת דקה של מרציפן ירוק ועוד כמה תותים מעל, אבל אתם לא חייבים. אפשר גם לשים שוקולד, ג'ל תות, או אפילו להשאיר את העוגה טבעית. אם אהבתם, תרשמו כמנוי, תשימו לייק, ונתראה בסרטון הבא.